קוראים לי איילת שנצר, אני גרה בעופרה. אני אימא ל4 ילדים חמודים ומתוקים. הבעל שלי כבר 14 שנה, לוחם ביחידת הימ"ס, זה יחידת המסתערבים של מג"ב. הוא לוחם ביהודה ושומרון. אמא שלי תמיד צוחקת שג'נין זה הבית השני שלו. הם באמת יחידה אמנם קטנה, שלא תמיד שומעים עליה, אבל היא עושה המון. כל הבגרות שלי וכל הילדות שלי עוצבו כאחות שכולה. כשהייתי בת 12, חזקי נהרג בהיתקלות עם מחבלים בצפון הרצועה. סיטואציה בראש של לבוא להודיע לך, זה משהו שאני יכלתי לדמיין תמיד, כי כאילו היה לי איזה בראש. כי כבר דמיינתי אותי כשילדה קטנה, איך הודיעו לנו. נגיד רגעים של פציעה, אף פעם לא דמיינתי לי בראש. ידעתי שהוא בג'נין, כי זה היה הסכם בינינו, שאני יודעת איפה הוא נמצא. והמנהל שלנו נכנס לחדר מורים, קרה משהו, מרימה טלפון הוא לא עונה, ואני מרימה טלפון למפקד שלו, ואני אומרת בלב, וואי, הולך לגמור אותי אחר כך על זה שאני מתקשרת, אני שומעת יריות. הילד נפצע, אבל אני עדיין בתוך האירוע, אני לא יכול לדבר איתך. זה קרה בשעה 7:10 בבוקר, כשנראה היה שהפעילות המבצעית הסתיימה בשלום. רכב צבאי ובו לוחמי יחידת המסתערבים של מג"ב, יחד עם לוחם מסיירת צנחנים ויחידת עוקץ, עולה על מטען שעל פי הערכות הכיל עשרות קילוגרמים של חומר נפץ. הוא נפצע במצב בינוני, והפציעה היא מהעדף של הקפיצה. כל העצמות של הכפות רגליים התרסקו לחלוטין. הכל ממש התפורר, מה שנקרא להפקה, והנעליים שלמות, כלומר, חוץ מפצע פתוח אחד, כל הפציעות הן פנימיות. אמרתי, 60 טון התפוצצו בג'נין, אבל הם גם סדקו פה הרבה, הם פערו פה בור מאוד גדול. היה מאושפז בבית חולים כמעט 7 חודשים. באיזשהו שלב הוא עבר לשיקום, ואז השיקום אפשר לצאת סופ"ש מביתה. לא ביחד? 1, 2 צריך. ילדים יפה. יש. בלידה זה יהיה קל, אבל כאילו זה שיש חודש וחצי אחרי הלידה ניתוח, זה משהו שכאילו כן יצטרך להתארגן עליו, לראות איך אנחנו מתארגנים ומסתדרים לזה. עד עכשיו, עבר כמעט 14 ניתוחים, 15 ניתוחים עד עכשיו. אני הייתי איתו בכל הניתוחים, ואחר כך כאילו באשפוז, ואחר כך בזה, ועכשיו זה כן יהיה מוזר, כאילו צריך לראות איך נסדר את זה, ועוד אין לנו תשובה. איילת, איך מקפלים? אני לא זוכר איך מקפלים פה בגדי תינוקות. תסתכל. צריך לעשות רשימה למחר, מה קונים ללידה. מה קונים? קונים הכל, מה קונים ללידה? ילד רביעי זה ילד 20,000. מעניין אם אתה הרגשת שונה, כי זה פתאום אתה בבית. אני הרגשתי שונה. אתה יותר חווה זה. אני פחות זוכר, האמת שאני לא זוכר כל כך. איך תדחפי אותי שאחרי הניתוח? מה יד? אני אשים אנסה, ואז אני אסחוב אותך. כמו שיש לה חיבורים לעגלה של הילדים בני 3, מתחברת. טרמפיסט. הטרמפיסט, בדיוק. אז נעשה לה כיסא גלגלים, טרמפיסט לעגלה. זה מיוחד להיות בהיריון בתקופה הזאת. זה נותן תקווה שאנחנו ממשיכים ושהחיים שלנו מתחזקים וממשיכים הלאה.
אני אשים לו ככה? יש אותה סידה, זה לא יקרא שמו בישראל, לוי רפאל. יש המון רגעים כאלו, שאתה אומר כאילו, הקדוש ברוך הוא, די, חלאס, מה רצית ממני? כאילו, מה רצית ממני? מה רצית מהמשפחה שלי? וואי, כבד? לא. לא כבד? של נעימה. תסתכל על הסקינים של נעימה. זה הפכתי להיות, כאילו, בן רגע הפכתי להיות הכל. את מחזיקה בכל כך הרבה דברים, יש סיטואציות שאתה נשבר. זה המון נקודות שנסדקות ונשברות כזה. כאילו כל מיני דברים של, כאילו אתה אומר פתאום, חוסר אונים, יש לו כאבים, אני לא יכולה לעזור לו. או חוסר אונים מול הילדים, שהבת שלך מתפוצצת עליך, וברור לי שהיא עברה משהו, ואתה אומר, אין לי איך עכשיו להחזיק אותה, וחוץ מלחבק אותה, שזה המון, אבל כשהסתכלו על זה בהתחלה, אז אמרו לנו 2 ללכת. ופתאום אחרי חצי שנה אנחנו מקבלים מהרופא אפשרות לעמוד ולדרוך על הרגליים, משהו שכאילו אף אחד לא חשב. זה מצב הרבה יותר טוב ממה שהיה, וזה ילך ויתקדם, על דרך שהיא רצופה במהמורות, אבל אחת אחרי השנייה אנחנו נעבור. יופי, איך האצבעות? לא מצליח להזיז אותם. אתה צריך לעשות את זה לא, בעצמך. זה אני עושה, אבל כן, לא אוקיי. מצליח להזיז אותם. לא, ברור, בסדר. יעל, בואי רגע. היה לי קשה בית חולים שלא יכלתי לקום מהמיטה ולא יכלתי להיות עצמאי. עכשיו בבית יותר טוב, אני יכול יותר להתנהל בבית, לצאת לסיבוב. אמרתי לך, לי זה לא מפריע שאתה לא עוזר. לי זה מפריע. עוד שבועיים שתוכל לעשות הכל. אז אני, שילך לנוח, יצא לבית קפה, ואתה תעשה הכל. ברור. נראה לי שזה ניתוח בערך 15 שלו, ואנחנו בדרך עכשיו להמשיך את המסע שלנו. זה יהיה קצת מורכב. עוד לא ניסיתי ניתוח עם תינוק בן חודש, אבל עם המון אמונה גדולה שזה בעזרת השם יעזור וייתן לו, גם זה ייתן לו אפילו עוד צעד אחד בלי כאב, זה שווה את זה. זה בוקסים. אתה מקבל בוקסים כאילו בבטן, אתה רואה את הבעל שהוא לוחם, שהוא היה 14 שנה, כאילו הסופרמן, כאילו מדהים. ומה הוא עכשיו? הוא חלש, כאילו, הוא מרגיש חלש. הוא מרגיש שהוא לא יכול לעזור לי. אני לא רוצה שהוא יעזור לי, כי אני יודעת שכל עזרה שלו זה כרוך בכאב. אז אני אומרת לו, תשב, אבל הוא לא יכול לשבת ולראות אותי עושה הכל. הניתוח עבר בהצלחה, אבל הזדהם שם איזה משהו. עברנו כמה ימים ככה של כאבים
כמה ימים ככה שהרגשנו שמשהו שם לא טוב, חזרנו לביקורת ובאמת החליטו שצריך לאשפז שוב פעם את בעלי. הוא היה מאושפז עוד 10 ימים, ואני הייתי כל הזמן על הקו, כלומר תינוק בן 1.5 חודש, ושיבה תל השומר, וכמובן הילדים האחרים. שיהיה לכם יום חמים, מקסים, נעים וטעים. למה? אני יכול להבין? המסע שלנו הוא מסע קשה. זה אתגר, זה הליכה, אנחנו כל הזמן הולכים. זה מסע מפרך. זה אנחנו ממש ממש מרגישים, כאילו, הדימוי הזה של הצעדים ושל הצעד צעד, אנחנו ממש מרגישים אותו. זה פעם ראשונה שאני מתמודדת עם זה שהוא יותר לבד ממני. שכאילו אני לא איתו בכל הרגעים היותר קשים. זה היה מוזר וקשה כזה, נראה לי, לשתינו. הילדים נותנים כוח. החיים כאילו, להמשיך את החיים רגיל, מה לעשות? דוד זה האור, אני חושבת שזו מתנה אדירה לקראת ההמשך המסע הזה. פתאום, זה היה ממש במפתיע, אמרו לו, תנסה לעמוד, תנסה ללכת. ומה שהרופא בעצם הסביר לנו זה שהוא לא יודע להסביר איך, אבל כל השברירים, כל האבק הזה, התאחד לאיזשהו גוש, שהוא העקב. תנסה לעמוד על העקב הזה. ואתה אומר, תקשיב, זה עם ישראל, תראה איך ב7 באוקטובר, איכשהו שבר ענק, פיצוץ ענק, כל העם הזה מתאחד, אבק על אבק על אבק, מתאחד לאיזה משהו שאפשר לעמוד עליו. אני מבטיח, עוד יבואו ימים טובים. גם בשעות החשוכות של הלילה, תמיד יהיה כוכב קטן שיעיר לך את עצמך, את הדרך הביתה. תמיד זה הכי חשוך לפני הזריחה. מיליון רכבות דוהרות עד אוסטרליה, מחפש רחוק את מה שנמצא. רגע של אושר כזה שחיים בשבילו, רגע של אושר כזה שרצים לקראתו, ואל תפחד מהעצב, תמיד הוא ילך ושוב יבוא. אבן על אבן